איך שמים סוף לכל העבירות האלה בתוך הכלוב? תשמעו, אני יודע שאני לא הראשון שמדבר על זה, אבל באמת הגיע הזמן לשים סוף לזה. אין דבר כזה בכדורגל, לא בכדורסל. לא שמעתי על זה שפעם מישהו יכניס גול עם היד, יזרוק את הכדור עם היד לתוך הרשת במשחק כדורגל ויגידו, אבל זה נגע לו ביד, זה לא היה בכוונה. מה זה לא בכוונה? זה לא משנה, התוצאה היא אותה תוצאה. סיריל גן, למרות שהוא משחק אותה בחור נחמד, והוא באמת מתנהג, הקטע הזה שהוא מתנצל והוא אומר סליחה, מתנצל בפני כולם, זה יפה מאוד מצידו, אבל הוא שחקן מלוכלך. סתכלו על 5 שניות הראשונות בקרב שלו מול ג'ון ג'ונס, איך שהוא מתחיל את הקרב, בום, ישר בעיטה למפסע. אז מה, לא עושים כלום, השופט מפסיק את הקרב לכמה שניות, ואז ממשיכים את הקרב, והבן אדם שעשה את העבירה יש לו יתרון ברור. יתרון ברור, הוא פוגע בלוחם השני בצורה לא חוקית, והכל ממשיך כרגיל. צריך לעשות לזה סוף, אני לא יודע איך בדיוק, אבל הקטע הזה של הזרה, מה זה הזרה? מי שמע על דבר כזה? יש דבר כזה בכדורגל, שמישהו עיוות לשחקן ברגליים ובמקום כרטיס אדום הוא יקבל הזרה? מה פתאום? אין דבר כזה בעולם. הזרה זה כרטיס צהוב, זה אומר להוריד נקודה, וזה אומר בפעם השנייה שעשית את זה, אתה בחוץ, הפסדת, שלום, ביי, כרטיס אדום, איך שלא נקרא לזה. ככה צריך לעשות, זה מה שחייבים לעשות. אין דבר כזה לא בכוונה, אתה בן אדם, יש לך ידיים, יש לך רגליים, אתה צריך לשלוט בהם. נתת למישהו בעיטה נמוכה, אתה צריך לשאת בתוצאות. דחפת אצבעות לעיניים, אתה צריך לשאת בתוצאות. מישהו בא להוריד אותך בטייק דאון ותפסת את הגדר והחזקת אותה עם האצבעות, תשלם את המחיר. אני מבין שיש איזשהו שטח אפור שבו אי אפשר ישר להעניש את הבן אדם, במיוחד נגיד מכות מאחורי הראש, שם מעל מישהו והוא סובב קצת הראש ומכה אחת פגע מאחורי הראש. אני יכול להבין על דבר כזה שיתנו הזרה. זה מאוד דינמי, כולם זזים, והוא תוך כדי שהוא זז, הוא סיבב את הראש קצת. אוקיי, אני יכול להבין את זה. אבל אצבעות לעיניים, מכות למפסע, תפיסה של הגדר, תפיסה בתוך הכפפות. הרבה לוחמים מה הם עושים? הם תופסים בתוך הכפפה, מכניסים אצבעות ליריב לתוך הכפפה, ואז מוציאים ברכיה, הם יודעים שהוא לא יכול, בעצם שולטים ביד של היריב בשביל לפתוח פתח למכות. זה מסוג הדברים שאי אפשר לסבול אותם, אי אפשר לתת לזה שום מקום. זה הורס את הספורט, מוריד ללוחמים את המוטיבציה להילחם. תומאס פינל עכשיו מדבר על לעבור לאגרוף. אבא של תומאס פינל התראיין, הוא אומר שהם שוקלים לעבור לאגרוף, ויש סיכוי טוב שלא נראה את תומאס פינל יותר בזירה, כי המשחק המלוכלך הזה מוציא לאנשים את החשק. מתאמנים, לוקחים מאמנים, לוקחים תזונאים, 3 חודשים, מוציאים ים כסף, מתאמצים, תזונה, תפריט, כל מה שאפשר לדמיין, ואז מה? זה נהרס ברגע ששנייה בגלל מישהו שלא שומר על החוקים. תומאס פינל, סיכוי טוב שהוא יעבור לאגרוף, הרבה יותר חשיפה, הרבה יותר צפיות, הרבה יותר כסף, זה עושה מספרים הרבה יותר גבוהים מה-UFC, ובטח שהלוחם מקבל נתח הרבה יותר גדול מהעוגה כשמדובר באגרוף. אז אם ה-UFC לא רוצה שהספורט הזה ילך וידעך כמו שהוא הולך ודועך לאחרונה, הגיע הזמן לעשות משהו.